הצטרף אלינו השר יובל שטייניץ, ערב טוב לך, אנחנו כמובן נעסוק איתך גם בנושאים נוספים שנמצאים על סדר היום, אבל קודם כל אנחנו נמצאים בערב מאוד קשה. מאוד קשה, מה אפשר להגיד בערב כזה? טרגדיה נוראית להרוגים, למשפחות, לכולנו, מיטב הנוער, ואפשר רק להשתתף באבל, בצער של המשפחות שקיבלו ודאי את ההודעה הכי קשה שהורים לנערים ונערות צעירים יכולים לקבל, ולהשתתף להביע תקוות החלמה והתאוששות לאלה שנפצעו גם פיזית וגם נפשית, כי אני בטוח שגם חבריהם של אותם צעירים וצעירות, יש כאלה שגם נפצעו באירוע, אבל גם מי שלא נפצע ודאי נפער פער גדול, פצע גדול בליבו. השר שטייניץ, אנחנו מדווחים על אוטובוס שנטה על צידו בירוחם. גם זה אירוע שנגמר בשלום, אבל גם הוא יכול להיגמר באסון. אולי צריך לשנות את המדיניות כאשר יש עזרת מזג אוויר חריגה. אולי צריך לחשוב מחדש מה עושים, כי בסופו של דבר כנראה שהעזרות וההודעות לציבור המטיילים לא מספיקות. יכול להיות שאתה צודק, אבל אני מציע לא לנסות להסיק מסקנות ולהפיק לקחים כעת על המקום. קודם כל צריך לטפל באסון, בטרגדיה, בנפגעים, בנפגעים נפשית, ואחר כך באמת צריך, וודאי הנושא הזה יתוחקר, ילמד ויופקו לקחים. אני מסכים איתך כללית שעם ישראל בגדול, זה יכול להיות גם אנשים פרטיים, גם חברות, גם מוסדות שונים, לא תמיד נותן תשומת לב ראויה, לפעמים מזלזל באזהרות, אתה יודע, זה תמיד בולט באזהרות המסע לסיני, שהם כולם מזהירים שעשו להיות דעש שם, עשו להיות אירוע חטיפה ואירוע טרור, ואם שנה, שנתיים או שלוש לא קורה כלום, אז עם ישראל עובר ואומר, הכל היה שקט, ויכול להיות שגם במקרה הזה, אבל באמת, אני חושב שמוקדם מדי לנסות להפיק לקחים, האירוע עוד מתרחש. כן, אנחנו מיד נעסוק איתך בעוד עניינים שנמצאים על סדר היום, אבל אני רוצה לפנות אלייך, דוקטור אסנת, אנחנו נכנסים ככה אל תוך שעות הלילה, בתור רופאה מוטסת שעוסקת בחילוצים, איזה לילה צפוי לקוחות בשטח? בסופו של דבר, המסוקים עצמם נחתו, גם פינויים בטס הם נמשכים כל זמן שיש דלק וכל זמן שיש אור. כשבחושך עכשיו אי אפשר בעצם לעשות יותר על המידה, אבל החיפושים עכשיו הם רגליים, על ידי צוותים ממונעים וברגל, פשוט ברגל, גם בקריאות, גם בהליכה וחיפוש. פשוט כן, חיפוש. כן, תוואי השטח לא פשוט, ריקלין, מן הסתם למחלצים. כן, תוואי השטח הוא לא פשוט, אמרנו שוב, מדובר על שיטפון עצום שכנראה תפס את המטיילים, בנקיק עצמו, באזור של המפלים, המסלול של תמר צפית הוא מסלול ידוע, הוא נחמד מאוד למשפחות, טיפה מעל הרמיים, יתדות, סולמות שיורדים ועולים. כנראה שהנערים נתפסו בדיוק במקום שכמות עצומה של מים שיורדת מגב ההר המרכזי מתנקזת לנקיק ברוחב של 2-3 מטרים. העוצמה של הזרם שמנסה להידחק היא כל כך גדולה שגרמה לכך שהנערים נמצאו במרחקים כאלה גדולים אחד מהשני. הלילה יורד, סיגל מדברת על גשם, מזג אוויר לא פשוט. כמובן צריכים לעשות הכל כדי למצוא את הנעדרת האחרונה, תוך כדי שמירת חיים של האנשים שמחפשים שם, לא פשוט. צריך להגיד, אולי אני אומר מידע כללי, כי בעצמי טיילתי פעמים רבות בנחל צפית תמר, כמו שאמר ריקלין, הקטע האחרון הוא קטע מאוד קשה. גם מבחינת נקיק וגם אחר כך יש ירידה בסולמות, במפלים, שני סולמות מאוד מאוד ארוכים, וקבוצה בכלל לוקח לה המון זמן לרדת שם. לכן אפילו אם בכל סכנה של שיטפון, בקטע הזה, אם הולכים שניים, שלושה אנשים, עוד אפשר למצוא מפלט ולהזדרז, אבל שהולכת קבוצה, זה חסר מוצא, חסר מפלט, ולכן שוב, אנחנו לא רוצים להפיק לקחים עכשיו, בערב הזה, אבל ודאי, ודאי שאנחנו כבר שבוע שלם באזהרות בפני סופה ובפני שיטפונות בדרום, ודאי שצריך לראות איך מונעים אירועים כאלה בעתיד. כן, ובועז, באמת אנחנו שומעים מיטל על התחושות הקשות ואולי גם על ההיערכות לחקירה פלילית אפשרית. גם היערכות לחקירה פלילית אפשרית, ואני מניח שמשרדי הממשלה, ואולי כבוד השר אולי יוכל להתייחס לזה, משרדי הממשלה כבר מתנצחים ביניהם, ואנחנו רואים מה משרד הביטחון אומר למשרד החינוך שיצא בהודעה מוקדמת, אנחנו לא אחראים על האירוע הזה, משרד הביטחון אומר, אתם אחראים על המכינות הקדם צבאיות, יש כבר התנצחות עוד לפני שקיבלנו את האישור לפרסם,
על ההרוגים, ובהחלט זה לא... עוד לפני שנמצאו כולם, כבר משרדי הממשלה מתחילים לריב ביניהם, זה בעצם מביא אותנו להבין שהחקירה כבר מתחילה להתנהל מתחת לפני השטח. כן, כלומר חילופי האשמות זה ככה הכנת השטח לקראת החקירה הצפויה. תראי דנה, בעיניי זה מיותר, באמת, אני לא חושב ששר הביטחון או שר החינוך יכולים להיות אחראים לכזה אירוע. לפעמים, דווקא בחיפוש לקסטחים, אנחנו נימנע מלהגיע לדבר שבאמת צריך לעשות. היו התראות, אנשים צריכים להבין, יש עניין של גילוי אחריות מינימלי ואזרחות. יכול להיות שצריך לחשוב על משטרה שתקים איזה נקודה בירדה למדבר יהודה ולערבה, שתתריע בפני אנשים בצורה יותר ממוקדת, כי אנחנו רואים שמדובר במזג אוויר חריג. בכל מקרה, בשעה הזאת, התנצחות במשרדי ממשלה, בשעה שעוד לא מצאו את הנהדרת האחרונה, חברים, זה כל כך מיותר, זה גם לא נוגע בצד האמת. כי זה לא דרככם לפתור את הבעיה הזאת לעתיד. הרי זה לא מקום שהוא צריכים לקבל אישור כדי לטייל בו. זה לא שטח מסוכן, נגיד ביהודה ושומרון, שצריך לקבל אישור מיוחד לטיול. זה נגב, זה מקום בתוך ישראל. אני לא חושב שישר צריך להתחיל לערוף ראשים. הייתי מקווה יותר שאנשים ינסו לחפש את הפתרונות כדי שדבר כזה לא יישנה. זה הדבר הכי חשוב שעומד לפנינו היום. כן, בועז, כן. עדכון אחרון רק מהמשטרה ממש ברגע זה, בשל תנאי מזג האוויר, סיכון הכוחות, דיברנו על כך, סיכון הכוחות המחלצים, הוחלט על הפסקת החיפושים בשעה זו, הם התחדשו ברגע שהתאפשר. כן, וככה, דוקטור אסנת, באמת דיברנו על כך שהחיפושים אינם נפסקים, אבל אולי כאן השיקול של טובת חיי המחלצים גבר. נכון, אבל אני רציתי להתייחס לזה, זה טיול שנתי. שנתי זה אומר פעם בשנה, אנשים מחכים כל השנה לטיול אחד. איפה נשמע כזה דבר? אנחנו חיים בארץ שמזג האוויר כל השנה הוא כל כך טוב, צריך לצאת לטיולים כל שבוע. כל שבוע לצאת לטיולים, קצת להתאוורר, אנחנו חיים בכזה מדינה כן, של לחץ, זה כל כך מעצבן. קרה לך כשהשתתפת בחילוץ, השתתפת בחילוץ ובעצם החליטו להפסיק את מאמצי החיפושים כדי להגן עליכם המחלצים? לא. אני גם, אני אישית, אני גם טייסת, טסנו גם בטיסות, בכל דבר, בכל מזג אוויר. נכון שאם את לא מקבלת אישור להמראה, את לא ממריאה, אבל אם את מקבלת אישור, את ממריאה. אולי השר שטיין מצולה, אתה תתייחס לוויכוח בין משרד הביטחון למשרד החינוך. מר ריקלין, הסכמתי איתך עם כל מילה. קודם כל מוקדם מדי, ושנית, הדבר העיקרי, נכון שיש נטייה תמיד לחפש איזה ראש לערוף אותו, כי קרה אסון נורא, ואנשים מדרך הטבע מחפשים את מי להאשים. אבל הדבר הכי חשוב, זה להפיק לקחים. להפיק לקחים, זה מה שימנע את האסון הבא. ולהפיק לקחים, אני בטוח שיהיה זמן, מקווה שמחר האירוע הזה יסתיים, ואז יהיה זמן להפיק לקחים בצורה מיושבת, ואני מסכים לחלוטין עם כל מילה שאמרת, הוויכוח הזה הוא מיותר לחלוטין. כפי שאמרתי, יש פה משפחות שאיבדו את היקר מכל, ויש פה עשרות בני נוער שהן... נפער פצע בליבם, וגם בהם כן. צריך לתמוך ביום הקשה הזה.